שלנו אנחנו עוסקים בגנותו של קורח שהתעבר בריב, לא מצא מי להתעסק עם משה רבנו עליו השלום, שהקדוש ברוך הוא פה לפה דיבר איתו, לא כשאר הנביאים. הנביאים השניים שהיו מתנבאים לא היו מתנבאים כמו משה רבנו, אלא הם כמו חיזיון, אבל הקדוש ברוך הוא עם משה דיבר פה לפה. לא לחינם הוא פרש מאשתו, כי הוא ידע אם הקדוש ברוך הוא ציווה שלוש ימים את לפני מתן תורה שבני ישראל לא יגשו אל אישה, קל וחומר שהוא, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו יום יום, איך הוא ייגש לאישה. הכל היה קודש, וקורח רואה אינו התעתו, נכנס למחלוקת עם משה רבנו עליו השלום. מה משה רבנו אומר לו? בוקר ויודע השם את אשר לו. אמר משה רבנו לקורח ועדתו, אפשר לשנות את הבוקר שיהיה ערב, את הערב שיהיה בוקר? לא. אז גם זה אהרון הכהן, שמתי אותו שהוא בציווי השם שהוא יהיה כהן, זהו זה, זה מה יש, אי אפשר לשנות את זה. פעם אחת היה איזה עריץ אחד ששלט בעם שלו בצורה איומה, התעלל בהם, גבה מהם מיסים גדולים, חקק להם חוקים רעים, נוקשים, לא יכלו לעמוד בזה. סוף סוף יום אחד חיים שבק לכל ישראל, מת, זרקו אותו כמו פגר בקבר שלו. ואחרי שכל העם הגיעו להנחה ממיטתו, הקימו ממשלה חדשה והגיעו להחלטה שכל חוק שאותו מושל עריץ חקק יעשו בדיוק הפוך מההחלטה שלו, מה שהוא בדיוק הפוך. שינו את כל החוקים ופרסמו, מי שיודע על איזה חוק שהוא חקק שיבוא ויגיד ואנחנו נגזור בדיוק הפוך מהחוק שלו. כולם באו, שרים, פקידים, פשוטי עם, כולם באו לספר על החוקים, הוא רוצה הנחה בארנונה יותר כמו שהיה, להוריד את הקצבה של המים. יום אחד הגיע איזה נהג מונית אחד, אמר, אני שמעתי שיש חוק כלים שלובים, אם אני שם פה מים ופה מים ויש ביניהם משהו מחבר למטה איזה צינור, זה יהיה בדיוק אותו גובה, אני רוצה גם את זה שאתם תשנו את החוק הזה. לא, תגיד את הנורמלי. בדיוק. זה לא חוק שהמלך הזה גזר את זה. אנחנו משנים חוקים שהוא החליט שיהיה ככה. אבל זה חוק שהקדוש ברוך הוא טבע בבריאה. את זה אנחנו לא יכולים לשנות. את זה לא משנים. זה גם מה שאמר משה רבנו. מה שאני שמתי את אחי אהרון שיהיה כהן, זה לא חוק שאני חקקתי. זה חוק שבטבע, אנחנו חייבים לציית לזה, וזה הקדוש ברוך הוא בחר בו. כמו שבסוף ראינו, שאהרון הכניס את המטה שלו לקודש הקודשים, וזה פרח ויוצא ציץ ויגמון שקדים. מקל! הקדוש ברוך הוא עשה את הנס הזה. הקדוש ברוך הוא הוכיח בדיוק מה, את מי הוא רוצה. בשורות טובות. זהו, אז זה אומר החזון איש, אדם יכול לבקש מה שהוא רוצה מהקדוש ברוך הוא, יכול לפנות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, עד מתי אני אחיה בעוני הזה? עד מתי אני אזדקק לחמלתם של אחרים עליי? עוד כמה זמן אני יכול לסבול את הבושות והביזיונות שהילדים שלי עושים? כמה זמן הבנות שלי יישארו בבית בלי שידוך? הכל אתה יכול לדבר עם השם, אומר החזון איש, ובזה אתה תשבור את חוקי הטבע. נכון, אף אחד מבין, כולם מבינים שאי אפשר לשנות את החוק של כלים שלובים. אומר החזון איש, אתה תוכל לשנות מה שאתה רוצה בעולם. תפילה, תפלל כמו בן אדם. הקדוש ברוך הוא, שרי, חנה, אומרת הגמרא, אפילו בית רחם לא היה להם. זכות התפילות, השם פקד אותם. זה אתה יכול לבקש, אבל אין תבוא לקדוש ברוך הוא, תגיד לו ריבונו של העולם,
למה לשכן שלי יש כל כך כסף ואני כך? למה הוא גר בווילה ואני עם 9 ילדים בחדר, בבית של 70 מטר? זה בא מצד הקינה. יפה. את תגיד, למה מינו אותו בעבודה שהוא יהיה יושב ראש, שהוא יהיה מנהל, ואני כבר פקיד סודר יותר מ-20 שנה? למה שמו אותו הראש ישיבה ואני מגיד שיעור כבר 30 שנה? למה יש לו אישה כל כך מוצלחת, מופע, מבשלת, הכל עושה לו ואני... את תגיד למה על השני? בזה שאתה מתעונן, תבכה מעכשיו עד מחר, שום דבר הקדוש ברוך הוא לא יביא לך, כי אתה כמו קורח. אתה מבקש, אתה מתלונן. אתה לא מבקש. לבקש תמיד אתה יכול לבקש. אתה רואה שיש לו אישה מוצלחת, תגיד לבונו של עולם, תן בליבה של אשתי גם, שלא תצער אותי, שתבשל לי, שהילדים שלי ילכו בדרכיך. הכל אתה יכול לבקש. מה שאתה רוצה. אתה יכול. זה לא להתלונן, אתה מבקש. הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח להתפלל. הקדוש ברוך הוא נתקין לנו תפילה. לכאור מה הקדוש ברוך הוא איניש את הנחש. אומר לו, תלך איפה שתפתח את הפה, יש לך אוכל. זה כללה זה? ומה הוא אומר לאדם? זעת הפך תאכל לחם. תעבוד כל החיים שלך קשה שאתה תרוויח. מי שקצת יחשוב, יגיד, שמה, בוא הנה, הנחש הזה כיף לו. לא זעה ולא כלום. איפה פותח את הפה, יש לו מה לאכול. זה העונש הכי קשה שהשם נתן לו. אתה תלך, אבל הכל יהיה לך, אבל אל תדבר איתי. הכל יש לך, אל תדבר איתי. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, אתה בזעת הפך תאכל, כל יום תתפלל עליי, הנה כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, תן לי פרנסה, תן לי שפע, תן לי הצלחה. וזה הקדוש ברוך הוא שמח שמבקשים. כל אתה יכול לבקש. הקדוש ברוך הוא נתן איסורים עם הילדים, עם האישה, עם בעל הבית, עם פרנסה, מזונות. תבקש, תקבל, אבל אל תתלונן. כוח יתלונן. למה משה ולא אני? תפלל לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, תעשה גם אותי גדול. תן לי גם כבוד. הכל בסדר. אבל אל תתלונן למה משה. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין, הגמל אין לו לא קרניים ולא אוזניים. למה? כזה גדול הוא. תעשה לו קרניים. כמו צבי, אייל, עקו, יחמו. למה הוא? אלא הוא הלך לבקש קרניים. אמרו לו בוא מותק. לקחו אותו גם את האוזניים שלו חתכו. גם האוזניים שלו קטנות וגם קרניים אין לו. זה כוח. הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכל, נתן לך כבוד, היה ראש הסנהדרין, 250 אנשים צוות איתו, מושל על כולם. מה אתה הולך לחפש גם כהונה? זה מה שאומר לו משה, את זה תעזוב. אבל לא שמע, הקדוש ברוך הוא לקח לו את כל מה שנתן לו. כמה זה חמור, אדם צריך להיות שמח בחלקו. מה יש לו? תשמח בחלקך. ויקח קורח. מדרש אומר שהוא היה משרי האוצר של פרעה. כידוע שבט לוי לא עבד במצרים. אז מה הוא היה? הוא היה מהשרים שנמצאים אצל פרעה. היה שר האוצר. אומרת הגמרא, הוא מצא את האוצרות שיוסף החביא. מה יוסף החביא? יוסף אסף כסף מכל האנשים שהיו וקורח מצא אותם, לקח אותם. מה זה אתה לוקח אותם? עם ישראל באו אצלו, אמרו לו, אם אתה לוקח אותם אתה גורם רעה לכולם. למה? כתוב ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אמר להם, זה לא מעניין אותי, אתם עובדים פה, נכון? הוא לא משלם. בחינם לוקח. בחינם לוקח. אז אני אקח את הכסף בשבילכם. אבל עם ישראל אמרו לו, אתה גוזל אותנו. עתידים אנחנו לצאת מפה ברכוש גדול, עכשיו יחס. אבל הוא לקח. מההתחלה כבר היה לו עין צרה. לא יכול לראות מה יש לאחרים. מה יש לאחרים. מה פתאום שלכם? אני אקח. לקח ואינו את עתו. מה זה עינו את עתו? הרי היה רבי יונתן איבישיץ למד את הפירוש של רש"י בפרשה. שאלת הרב, הרב למה כתוב פה עינו את עתו? שיהיה כתוב עיניו את עתו.
היו שני עיניים, היה סתום עין כמו בלעם. מה זה עינו את עתו? אלא אומר, אמר לו הרב, תגיד אתה את התירוץ. אמר לו הרב, אני חשבתי כך, כל אדם הקדוש ברוך הוא ברא לו שני עיניים, בשביל מה שני עיניים ולא עין אחד? שישים לו במצח איזה עין אחד ככה, כמו עין של מצלמה, בחור כזה קטן רואה הכל. הקדוש ברוך הוא עשה לאדם שני עיניים, עין אחד שיראה את כל נפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, ובעין השני יראה את השפלות של עצמו. בעין אחד ישבח הקדוש ברוך הוא, אך ריבונו של עולם, שמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא מיושבי קרנות, שמת חלקי לשבת בבית המדרש ולא בבית חולים הדסה, לא בשערי צדק. תודה לקדוש ברוך הוא, הביא לך אישה, הביא לך ילדים, את כל נפלאותם של הקדוש ברוך הוא תראה בעין הזו, בעין השני תראה את השפלות שלך, כמה חבר שלך טוב ממך. נכון, אולי הוא לא שומר שבת כמו שצריך, אבל כשרות הוא שומר. הוא לא שומר כשרות, אבל תפילין הוא מסתכל על הדברים הטובים שלו. ברגע שאתה מסתכל על הדברים הטובים של החבר שלך, בזה כבר אתה זוכה להכל. אבל קורח אינו את עתו, עין שלו האחת, הוא היה אדם גדול. בעין היחידה ש... בעין הימנית שלו הוא באמת ראה את נפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, הוא ראה את גדולתו של הקדוש ברוך הוא, אבל בעין השני העין הזו הטעה אותו. מה הטעה אותו? שהוא לא ראה את השפלות של עצמו, היה קנאי בעין שלו, לכן העין שלו הטעה אותו. אומרת הגמרא, מי שמקנה בחבר שלו גם את מה שיש לו לוקחים לו. איפה ראינו את זה? כמו שאמרנו אצל הנחש. נחש הקדמוני היה מלך החיות, מלך על כל היער, לא ארי היה, נחש היה. היה קומתו כקומת האדם, גבוה, היה לו רגליים, היה אוכל מאכל אדם, אבל התאהבה לדבר שלו שלו, רצה לקחת את חווה. יש לך את הכל, עין שלו לקחת את חווה. אמרנו הקדוש ברוך הוא רשע מרושע, גם מה שיש לך ניקח ממך. הקדוש ברוך הוא הוריד שני מלאכים מהשמיים, קצצו לו את הרגליים, אמרו לו קודם כל תלך על גחונך תלך, לכולם יש רגליים, לכל החיות, לכל העופות, אתה לא יהיה לך. ודבר שני, אתה לא תאכל כבר מה שאדם אוכל, אצלך זה מבחינת וישמן ישורון ועיבת. אתה אכלת והנה ראית, התאהבת לדבר שלא שלך, אתה תאכל עפר כל החיים שלך, אין יותר אוכל כמו בני אדם. לקחו לו גם עד שהיה לו. ראינו גם באישה סוטה אותו דבר, אישה סוטה יש לך בעל, בסדר, אולי הוא לא מתנהג טוב, אולי יש גברים שמפנקים את האנשים שלהם יותר ממה שבעלך מפנק אותך, אבל את אישה נשואה, נתת עינך בגבר אחר, ראית בשדות זרים, הלכת יחדת עם גבר אחר. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו שבעלך יגרש אותך, את תהיה אסורה גם לזה, לבעלך וגם לזה שהיית איתו. אישה סוטה נהרגת, על מה? נתת את העין שלך במקום לא נכון. אומרת הגמרא, שאישה שהייתה עם מישהו אסורה לבעל ולבועל, לשניהם אסורה. פעם אחת באה אישה אחת לבית הדין לעשות גט. לפני שהם באו לאולם שמסדר גטין, הם היו באולם משפטי. באולם המשפטי יש פרוטוקולים לכל הדיונים, לכל הוויכוחים שהיה ביניהם. עכשיו אני לפני שמסדר גט, בדרך כלל אני בודק אם האישה זכאית לכתובה או לא זכאית לכתובה. ראיתי שם בפרוטוקול שהאישה הזאת לא זכאית לכתובה. למה? כי התייחדה עם אחד שקראו לו סיסי. שאלתי את הבעל, תגיד מי זה הסיסי הזה? הוא אומר לי, כן, זה אחד מהעבודה שלה, עובדת בביטוח לאומי. חזרתי הביתה בשעת לילה מאוחרת, ראיתי את שניהם באוטו ככה, ובטח לא עשה איתה חסד, הביא אותה עד הבית על חינם. הבנתי במה דברים אמורים,
אחרי שקראתי בסוף הפרוטוקול, ראיתי שהאישה הזו מודה. מודה במקצת, לא עיזה פניה. אמרתי לו, בסדר. תשב פה כל הזמן שהסופר כותב את הגט. אחרי שאישה מתגרשת, או גבר מתגרש, מי מהם? אנחנו מוצאים להם מעשה בדין. מה כתוב במעשה בדין? את התאריך שבו סידרנו להם גט, את השמות שכתובים בגט, ומציינים שהגט נכתב ונכתב ביום ההוא, ובפני שלושה דיינים, והדיינים חותמים על המעשה בדין. אם יש הערה מסוימת שאנחנו צריכים לציין לרושם נישואים, הרי מה היא תעשה במעשה בדין הזה? היא הולכת ונרשמת לנישואים. היא מראה להם, נכון שכתוב לי בתעודת זהות נשואה, אבל הנה, עכשיו יש לי גט. היא משנה את המעמד האישי שלה בביטוח לאומי, במשרד הפנים, כל מקום, איפה שצריך. מנשואה לגרושה. אז שם אנחנו מציינים פרטים שאמורים לעניין את הרושם נישואים. למשל, אם האישה הזאת מנקת, אסור לה להתחתן עד שימלאו כ"ד חודש לילד שלה. אם היא מעוברת, היא צריכה לחכות עד שהיא תלד, ועד שימלאו 24 חודש לילד. כן? אז כל זה אנחנו כותבים. במידה והאישה הזאת צריכה דרכיה, הלכה עם מישהו אחר בתוך מהלך ימי, תוך כדי שהייתה נשואה, גם את זה אנחנו כותבים. במידה והאישה, לא, אם זה בטוח, עודתה במעשה שעשתה, אנחנו כותבים. האישה אסורה לחזור לבעלה, שגם אם היא תרצה ללכת לרושם הנישואים, תגיד לו, אני רוצה להתחתן עוד הפעם. היא אסורה עליו, חלס. הוא מאמין בזה. הבעל לא צריך להאמין, אבל פה הוא האמין שהיא הייתה עם מישהו אחר. אז אנחנו כותבים, אישה אסורה לחזור לבעלה, ובמידה, וגם אסורה לאיש הזה ששמו כך וכך. אם אנחנו יודעים את התעודת זהות שלו, גם את זה אנחנו כותבים שם. אם האישה לא מודה, אנחנו רק כותבים, במידה והאישה תרצה להינשא לפלוני אלמוני, הדבר טעון בבית הדין. יעשו דיון, לבדוק, מה היה שם, אין אשן בלי אש. מה עשיתי? עכשיו שראיתי בפרוטוקול שהייתה עם אדון סיסי, כתבתי, אמרת, שאלתי את הבעל, אתה מאמין בזה? אומר, אני מאמין שהיית איתו. למה? הוא לאדם לא דתי. אז כתבתי, האישה אסורה לחזור לבעלה, וגם אסורה להינשא לסיסי והשם של משפחתו. עכשיו, אחרי שנגמר הגט, לא רציתי לעשות בלגן, לא דיברתי עם האישה מאומה מה אני הולך לכתוב לה במעשה בדין. אחרי שנגמר הגט, אמרתי לפקיד עזר, קח את התעודה עם המעשה בדין, תן לה. והוא נתתי לו, הוא מאכפת לו שכתוב לו שאשתו אסורה, שלא תתחתן לעולם. אבל יש מצלמה, שאני בחדר שלי רואה מה הולך בלובי. אז מה אני רואה? הסתכלתי לראות מה האישה תגיב, שכתוב שהיא אסורה, עכשיו גם להתחתן עם הסיסי הזה. היא התחילה לצעוק שם צעקות, למה? אני כתבתי את זה בצבע אדום, מדפסת צבעונית. שהרושם נישואים ישים לב, הוא רגיל לראות נוסח, אבל שיש משהו הערה, עושים באדום. היא לא קלטה כלום מה כתוב שם, אבל את האדום הזה עניין אותה. מה כתוב שם באדום? מן האדום, האדום הזה. ושם היא ראתה שכתבתי שאסורה להתחתן עם הסיסי הזה. התחילה למרות את צערות ראשה. אוי ובוי, מי כתב את זה? למה כתבו את זה? אני חשבתי להתחתן איתו. אבל עכשיו שאסור לי להתחתן איתו, אני לא רוצה לקבל גט. אין, הגט הזה בטל. אני רוצה לחזור לבעלי. העורך דין שלה אמר, מה לחזור? זה גט, קיבלתי את זה ביד, מה לחזור? מה נראה לך, עושים פה גטים פסולים? אם את רוצה להתחתן עם סיסי, לא תדאגי. יש קפריסין, תלכי לשם, נישואים אזרחיים עושים. או פה, תלכי איתו בלי חופה וקידושין, רשע כמותה היה. אבל זהו זה, זה אישה סוטה. רצית ללכת לקחת משהו אחר? גם את שלך את תפסידי. כמה צריך להיזהר מזה? אדם צריך להתנהג בענווה, עם כל הגדולה שיש לך. ענווה שיהיה. כמה חשוב הענווה. כבר שבוע שעבר דיברנו בעניין הזה של השררה, שמי שמחפש שררה, הכבוד בורח ממנו. היה הגאון הגדול, רבי חזקיהו מדיני. היה גאון הגאונים. אין תשובה כמעט שהרב עובדיה לא מזכיר אותו, כי על כל נושא שאתם רוצים דיבר. סיפור איתו ארוך, למה הוא זכה לזה? לא נעריך. אבל הוא היה ענוותן. בכל יום שישי, הוא היה רבה של חברון, כן?
רבה של חברון היה. הוא כל יום שישי היה הולך לבית התבילה, למקווה. אחרי שגומר את המקווה, הולך לשוק. עושה קניות לשבת. כל דבר לכבוד שבת קודש. אומר בספר מאור ושמש פרשת ויקל, מי שרוצה שיהיה לו פרנסה טובה לכל ימות החול, כל מה שקונה ביום שישי, תגיד לכבוד שבת קודש. ממשיך עליו הערה לכל ימות החול. כך הרב היה עושה. פעם אחת, היה נער צעיר אחד, ראה את הרב. הוא הולך עם סלים. בסל אחד יש לו את כל הדברים של המקווה. את המגבת, את הבגדים של ימות החול שפשט מעליו. בשנית, יש לו את כל המצרכים שקנה. מה לו מכילה, כבוד הרב. כבודו לא יתרח, יסחוב את שניהם. תן לי הרב, אני הולך לכיוון הבית של כבודו. אני... לא, מה פתאום? הרב, אני מבקש ממך, כבוד שלי לקחת לרב משהו. אמר לו, בסדר, את מצרכי השבת תן לי להרים. יש עניין שאני ארים אותם. אבל את כלי המקווה ככה אתה. הביא לו. בדרך עברו בשוק של חברון, שם היו גויים רשעים. בא איזה מוסלמי אחד, רשע מרושע, בכוח דחף את הרב. כל היהודים שהיו שם, אמרו, אנחנו נתפוס אותו, לא נשאיר לו עצם כסעורה. אז לא היה שמאלנים כמו היום, רשעים אוכרי ישראל. יגיד, מה פתאום לגוע בו, מה? שום דבר. רצו לעשות בו שפטים. מיד הרב הניח את הסן שלו, ביקש בהם. אל תעשו לו כלום, אני מבקש ממכם. מי שלח אותו לעשות את זה? אולי לא בזדון עשה. מסתבר בשוגג עשה. תניחו לו, מת השם הייתה זאת. הגוי הזה שראה איך הרב מבקש כל כך בתחינה שיניחו לו ולא יפגעו בו לרעה, נתנמס, נפל לרגליים של הרב, נשק אותם. כבוד הרב, אני מבטיח לך, עד יומי האחרון עלי אדמות אני לא אגע בשום יהודי ירע לו. זה הכבוד של הרב, היה לו ענוות חן. מישהו אחר מה אומר? תשברו לו את העצמות, תפרקו אותו, לא מתבייש. כבוד התורה, אין כבוד התורה, ענווה. היה רבי שאול דואק הכהן, ראש המקובלים של ירושלים היה. אומר, יש אנשים, תלמידי חכמים, מחפשים שינשקו להם את היד. אומר, אלה מתים במיטת נשיקה. מחפש כל הזמן שינשקו אותם. מה יש לך עם הנשיקה? מרשה אלפנדרי, קודש קודשים היה. יש לו כמה שוטים חיבר. הוא לא היה מסכים בחיים שמישהו יגע לו ביד. אל תיגע לי ביד, אל תעזור לי, אל תנשק לי את היד. לא רוצה כלום. לא הסכים שיגעו בו אפילו. הוא אומר, זה מנהג גויים לתת ידיים. לא צריך ללחוץ ידיים. תעשה שלום, ברכה וטובה, אל תיגע. פעם אחת שהרב היה עדיין גר בצפת, הוא לא הרגיש טוב. אמרו לו, מכילה כבוד הרב. מכילה כבוד הרב, תפנה לבית חולים, אתה צריך בריאות. לא, לא, לא מוכן ללכת. למה לא מוכן? אני לא רוצה שיגע בי שם שום אחות. הרב, אל תדאג, אנחנו נביא לך, אין אחיות בחדר, כולם יהיו גברים. לא רוצה, יש שם רופאים שהם לא מניחים תפילין כל יום, לא שומרים שבת. אני לא רוצה שיגעו בי. ראו שאין ברירה, הרב מסוכן. הרב, עם כל החולי שלו, בא לירושלים עיר הקודש, הלך לבית חולים שערי צדק של דוקטור ולך, ביפו שם, והרב לקח אותו, הדוקטור ולך, שם אותו בחדר, בלי נשים, בלי שום אדם שלא שומר תורה ומצוות. רבי אברהם אנטבי, עליו השלום, שהוא עצמו היה תלמיד חכם, הוא סעד את הרב עד יומו האחרון. דאג לו שהכל יהיה לו. אחרי זה הוא גר פה ברחוב אלפנדרי, איפה שאתם מכירים. זה הרחוב שקרוי על שמו, שם הוא גר. לא רוצה שתיגע בי. שום כבוד, אל תנשק לי את היד. כמה אדם צריך להיזהר לברוח מהכבוד הזה. כותב בספר חסידים, אם מכבדים אותך, בחיים אל תשמח. למה? תדע לך, כל הכבוד שמביאים לך בעולם הזה, הכל מנקים לך מהזכויות של העולם הבא. הבעל שם טוב הקדוש
אומר, אני לא רציתי להתפרסם בעולם, אבל פעם בכל המועד הוא ביקש מהעגלון שיקח אותו לזה שהוא מקום, אומר, בגלל זה הענישו אותי מהשמיים וגילו אותי. לא רציתי להתגלות. ככה גם המגיד ממזריץ'. כמה הם הקפידו, לא עצני הלכת עם אלוהיך. יושב בסתר, עליון. מי שיושב בסתר, עליון מעל כולם לפני הקדוש ברוך הוא. תרם משהו לבית הכנסת, עזוב אותי מכבוד. אל תרשום את השם שלי, אל תזכיר אותי ולא כלום. ענווה. אין יותר טוב מזה. היה המקובל רבי שמעון אגסי. גשם זלעפות היה רועד, יורד ברחוב, אפילו מטריה לא רצה לקחת איתו. למה הרב קח מטריה? אני מרגיש בזה קצת גאווה ללכת עם מטריה בחוץ. החליט שהוא לא לוקח מטריה, נשאר ככה. הגאון רבי יעקב עדס. אני גם לא מבין מה, אבל הרב נכנס לו ככה חשש. כנראה בזמנים היו הולכים רק העשירים עם מטריות. היום, איזה מקל יש לו, כל מכסף, שום דבר. אנשי אמונה עבדו. רבי ראוות של ירושלים, רבי יעקב עדס, קודש קודשים היה. היה עם כל הגדולה שלו, הולך לשוק מחנה יהודה, קונה שם פירות לשבת. מישהו לא ידע, זה חכם גדול. בא אצלו, תעשה טוב הרב, תבחר לי אבטיח לשבת. הרב לא אמר לו, מכילה, זה המוכר, הוא יבטח לך. אין נחתום עיד על יסתו, אני אבחר לך משהו טוב. הרב ישב שם, היכה על האבטיחים, עד שמצא לאחד צליל טוב, קח את זה, זה טוב. הרים את זה, הביא לו. למוכר, תשקול את זה לאדון הזה. ענווה, ענווה שהיה להם. רבי יהודה צדקה, קודש קודשים, ראש ישיבת פורת יוסף. הרבה תלמידים העמיד. תלמידים שלו הבינו בגדולתו, כבוד הרב, בוא תהיה סנדק לבן שלי. מי אני שאני אהיה סנדק? חסר רבנים? הרב, אנחנו רוצים אותך. למדנו תורה מפיך בישיבה. אמר לו, אז תעשה תנאי. תגיד, הרי אני מגלה דעתי שאני נותן את מצוות הסנדקאות ליהודה צדקה גם באופן ואינו תלמיד חכם. וגם אם בדעתי שהוא תלמיד חכם, היה עושה איתם תנאי שלא ימקח טעות, ואחרי זה גם היה נותן לו מתנה. אומר, תשמע, אני לא יודע מה אתה חושב עליי, אבל אני יודע מי אני, שחלילה לא יהיה מקח טעות בזה שהבאת לי, נותן לו גם מתנה. איפה תמצא כזה דבר? יש כאלה לא מדברים עם ההורים, ההורים לא מדברים איתם, על מה? על מה? הוא לא נתן לי סנדקאות, הוא לא כיבד אותי מספיק. בא אבא אחד התלונן לפניי, אני לא מדבר עם הבן שלי, וכל כך למה? מה חטא? מה פשע לפניך? לא מתבייש, היה לו שמחה, צילם אותי רק 3 תמונות. למה לא צילם אותי יותר? אמרתי לו, לא תעשה לך פסל וכון תמונה. מה אתה דואג? היה רבי יוסף עדס, היו מזמינים אותו לתת שיעור, לתת דרשה, דברי כיבושין. אומר לו, אני אבוא, אבל אל תתלה אותי ברחובות. מה הייתה כוונתו? לא תעשה עליי מודעות, תתלה אותי ברחובות. אומר, יבוא יום, אני ארצה או לא ארצה, אני אהיה רשום במודעות ברחובות קריאה. אותיות גדולות גם יהיה כתוב השם שלי. מה אני צריך? אתה תעשה לי פרסום מניסה. היה פה המנוח עליו השלום, רבי אליהו דרור, סיפר לאחי, שיהיה בריא, שיבדל לחיים טובים, אומר, פעם אחת הוא עשה מודעות יום שכולו תורה, כתב שם איזה ראש ישיבה שאמור לבוא לשאת דברים. לא בא. הרב שלפניו דרש גם על חשבון השיעור שלו. לימים הוא ראה את הראש ישיבה הזה. אמרנו, מכינה, כתבנו אותך מודעות כאשר סיכמנו איתך. למה לא באת למסור שיעור? אומר, למה לא כתבת שאני ראש ישיבת פלוני? כתבת עליי רק הרב, ככה. ככה כותבים? ומה, כולם למדו את הקומבינה. איפה כבוד התורה? זו כבוד תורה, מה כבוד תורה? תשמח שקראו אותך לתת דברי תורה. אתה צריך קודם כל לעשות וידוי, להתחנן לקדוש ברוך הוא שיסלח לך על העוונות שלך לפני שאתה בא להטיף מוסר לאחרים. אתה צריך להתפלל לפני השם שהמוסר שאתה אומר ייכנס בך. מי אני, מה חיי שאני בא להגיד פה דברים? תמיד אומר, ריבונו של עולם, אני אומר, אולי גם אני אתחזק מה שאני אומר. אנחנו לומדים ביחד.
מה האדם צריך? תתרחק, תתרחק ממחלוקת. אדם צריך לברוך מזה כמתחווה קשת. ענבה, המספר שלה זה כמו השם של המקטרג סמכמם במלואו. מה בא להגיד לנו? שמי שיש בידו ענבה, הסמכמם לא יכול לשלוט עליו, לא יכול לקטרג עליו. לכן במזמור קוף למד א' שבתהילים, מה כתוב שם? השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא התהלכתי בגדולות ובנפלאות ממני. הסמכמם, המספר שלו זה גם קוף למד א', כמו מספר הפרק שבו כתוב הדבר הזה. למה מי שיש לו ענבה, הסמכמם לא יכול לשלוט עליו, לא יכול לעשות לו כלום. כמה חשוב שאדם יתנהג במידת הענבה. הרב עובדיה עליו השלום, יש מישהו שנחל כבוד יותר ממנו? הכל הגיע לו בצדק וביושר, לא היה מישהו בדומה לו בידע שלו, אבל מה, אצלו הכבוד היה כמנדלטה. כמה פעמים ראו אותו שאנשים שרים לו, הנה הביאו לו, תודה במשה, תודה, לא חיישין הנזוגות, בסדר גמר. שמעו אותו כמה פעמים ששרים לו, הרמקול לידו היה פתוח, מה הוא לוחש לעצמו? אנטי והנה רגל גאווה ויד רשעים אנטי נדני, עובדיה זה לא בשבילך, עובדיה זה לא בשבילך, שירים, לוחש לעצמו. בשבת הוא לא רצה ללבוש את הגלימה שלו והמצנפת שהביאו לו, אומר עזוב, זה בגדי עבודה, זה של יום חול, זה איך אני אלבש בשבת בגדים של חול? בשבת לובש קומה וחליפה, לא רוצה. למה? זה בגדים של חול, עובדים דה חול זה. תראה כמה ענבה היה לו, הרגיש שזה כלום. יודע בערכו, כמה הרב עובדיה היה גדול, אומר עוד לחצי התורה שאני צריך לדעת עוד אני לא יודע. אם אתה לא יודע, אז מי כן יודע? אבל הרגיש ככה. הגדולה שלהם, הם יודעים מה הם יודעים, ובכל זאת הם מרגישים שהם כלום. הם מסתכלים על הגדולים, על תנאים, על אמוראים, מה הם ידעו, מה אני יודע. בזמן שהעבירו את הדירה של הרב עובדיה עליו השלום מרחביה לרחוב יפו, אשתו אמרה אני אעשה סדר בארון, מה שקצת בלוי, מה שקצת קטן על הרב אני אעביר את זה. השמשים של הרב, השכנים שמעו מזה, סמכו, באו אצלה, אמרו לה, גברת מרגלית, מה שיש לך בבית שאת חושבת מיותר תביא לנו, אנחנו רוצים את הבגדים של הרב. אשתו של הרב אליהו שיטרית, שהיה עורך את הספרים של הרב, יש לה בבית כמה מכנסיים של הרב שנהיו קטנים עליו, הביאו לה. היא עושה מזה גמח. אישה שצריכה ללדת לוקחת את זה, שמה את זה מתחת לראשה ויולדת לידה קלה. זה בגדים של צדיק, אומר הירושלמי במועד קטן פרק ג' הלכה י' א', שאחד מהתנאים שהיה בירושלים היה חכם גדול, כי היה לו את המקל של רבי מאיר בעל הנס. זה נתן לו דעת, זה כלים של צדיק. כמה חשוב זה. אז שמעו את זה המשמשים, אמרו לה, תעשי טובה, תביאי לי כמה מזה. היו כאלה שהיו לו, כל פעם מביאים לו כיפה חדשה, לוקחים את הכיפה הישנה שלו, שיהיה להם את הכיפה של הרב. אחד אמר לי, היה לו כיפה כזו, כל פעם שהילד שלו היה בוכה, לוקח את הכיפה של הרב, שם לו, במקום מפסיק לבכות. זה המוצץ. זה כלים, כלי תשמישו של צדיק. הרב עובדיה, תוך כדי הלימוד שלו, שמע, מבקשים מאשתו, תביא, תביא. בית, תגידי, מרגלית, מה תביא, תביא? מה חילקתם? סוכריות חילק? מה חמחל? לא, אמרתי להם את הבגדים, שאני אעשה סדר בארון, אני אביא להם. שאת עושה לי סדר בארון, תביא לי את כל הסקיות שהחלטת, אני רוצה שזרקו את זה בפח. את לא מחלקת את זה לאף אחד. אני לא רוצה להיות בבא שמחר יגידו שהבגדים שלי פעלו ישועות. אנשים מדמיונות שלהם, תעזבי אותך. הכל תזרקי בפח בלילה, תגידי לאף אחד. אני, הבגדים שלי יעצו על משהו, מישהו. מה יעזור לאנשים? זה בגדים מגילים שלכו יקנו. המידות שלי לא מתאים להם. קודש קודשים, איזה ענבה. שום דבר. זה כותב מרן אחידה. שבאותו דורו של מרן הבית יוסף היו שלושה אנשים שהיו ראויים לעשות את שולחן ארוך, רבי יוסף טיטצ'ק ורבי מעריבל
רבי יוסף בן לב ומרן הקדוש, במי בחרו בשמיים שיוציא את שולחן ערוך שאין בית ואין בית הכנסת ואין בית מדרש שאין שם שולחן ערוך? רבי יוסף קר. למה? מפני הענבה שלו. שם בשם הגדולים מזכיר את שלושתה, שהם היו עשו את, את הדבר הזה. הרמה בסוף עשה ספר המפה על השולחן שחיבר רבנו יוסף קר. אבל זה למה? הענבה שלו. לפי גודל השפלות שיש לאדם, כך הזיכרון שלו. האדם שהוא שפל ברך, שפל קומה, קדוש ברוך הוא חן אותו בזיכרון. למה? כשכתוב בפסוק שבשפלנו זכר לנו. אם אתה שפל, זכר לנו. הקדוש ברוך הוא נותן לך זיכרון. אתה זוכר את הכל. עוד כתוב בפסוק, צעיר אנוכי ונבזה, פיקודיך לא שכחתי. מי שצעיר, נבזה, מרגיש את עצמו צעיר גם שהוא זקן בא בימים, פיקודיך לא שכחתי. הקדוש ברוך הוא מזכיר לו את כל מה שלמד, שלא ישכח כלום. כמה חשוב לאדם. אמרנו כבר, אם אתם זוכרים, ושפלנו זכר לנו, אומר רבי נחמן מברסלב, גם רבי יצחק אבו חצירה אומר את זה, בשפלנו זכר לנו, מי שאין לו ילדים, תלך בשפלות, זכר לנו, הקדוש ברוך הוא יביא לך זכר, ילד, שתעשה בו מצוות מילה. רואים כמה זה חשוב, העניין הזה של הענבה. קורח אינו התעתו, חיפש כבוד, מעין שלא התעה אותו, הוא ראה שעתידים לצאת ממנו, עתיד לצאת ממנו שמואל, ששקול כמשה ואהרון, שנאמר משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. אמר צריך לצאת אחד ששקול יותר משניהם, אז זה אני, אז למה שתיהם השתלטו על הכל? בזה עין שלא התארתו. ואומר המדרש שכמה חמור העונש של המחלוקת, בדין של מטה לא מענישים שום אחד לפני גיל 13, בדין של מעלה לא מענישים עד שאדם מגיע לגיל 20. אם הוא מת צעיר, לא עלינו, עד גיל 20 לא נענש בשמיים. אבל תראה מה עושה של המחלוקת, שאפילו יונקש עדיין, לא חטו, לא פשו, לא יכלו לדבר, לא דיברו. הקדוש ברוך הוא לקח את כולם מזעור של קורח, כולם נבלעו באדמה, גם אותם הענישו. למה? שפורצת אש שורפת הכל, לא מעניין אותה הבית, השריפה בביתו של שמעון, אבל כלי תשמישו של ראובן בביתו, אז זה לא נשרף, הכל נשרף, מה יש שם? כסף, זהב, הכל הולך. ככה זה גם מחלוקת, שיש מחלוקת אינה מבחינה בין צדיק לרשע, כולם השם ירחם הולכים. לכן אדם צריך להיזהר לברוח מהמחלוקת שלא תספה ברעה. באותו יום שעשו את העגל, המן המשיך לרדת להם במדבר. אותו יום אכלו גם מן, אבל עשו היום עגל, עבודה זרה שאין כדוגמת. עזוב עבודה זרה, הם בסדר, הם חיים בשלום, תן להם ויוכלו, הוריד להם מן. אבל באותו יום שהיה המחלוקת של כוח ועדתו, לא ירד מן מן השמיים. תראה מה זה עושה של המחלוקת, כמה אדם צריך להיזהר לברוח מהמחלוקת, לברוח מהכבוד. ראו את הבעל שם טוב הקדוש לפני פטירתו ממלמל, אמרו מה הוא ממלמל, אולי הוא אומר פסוקי קריאת שמע, אולי הוא אומר וידוי. ראו אותו שהוא ממלמל, ריבונו של עולם אל תבואני רגל גאווה. אדם לפני מיטתו, הבעל שם טוב הקדוש, עם הכל אני תעסק, לא עם היצר הרע הזה של גאווה. כמה זה חמור העניין הזה של מחלוקת, של גאווה, כמה אדם צריך לברוח מזה כמתחווה קשת, שלא יענש. להבין את הרגש של הזולת, היה הרב מרדכי אליהו עליו השלום, חצי שנה אחרי שהתמנה לרב ראשי, עשו לו גם מצנפת, גלימה של תלמידי חכמים של רבנים ראשיים. יום אחד היה הזכרה של איזה גביר אחד גדול מאוד, הזמינו אותו שהרב יסד מדברותיו. הגיע לשם הרב מרדכי אליהו, רק הגיע לפתח בלי שאף אחד יראה אותו, פתאום פתח ריצה, חזר לרכב שלו, אומר לנהג פתח את הדלת, מה קרה הרב? לא קרה כלום,
הוריד את הכובע שלו, הוריד את החליפה, את הגלימה, זרק אותה מאחורה, לבש את המגבעת שלו, את החליפה שלו, הלך לאולם. הגבאי הזה משתגע. מה קרה לרב? יצאנו מהבית עכשיו, עכשיו הרב לבש את המצנפת והגלימה. מה קרה? עכשיו הוא חוזר להחליף אותה. טוב, הרב כבר בפנים, מה הוא יכול לעשות? שנגמר הדרשה. הוא אומר לו, כבוד הרב, מה קרה? למה כבודו חזר לאוטו, החלפת את הגלימה לכובע וחליפה? אומר לו, אני ראיתי שבתוך השיעור חכם עובדיה הגיע, וגם הוא נמצא שם. אמרתי, אם אני אכנס גם עם המגבעת ועם המצנפת והגלימה, אולי יצוות לו הלב. יגיד, הנה, אני הייתי הראשון לציון, הנה, עכשיו בא אחר תחתיי. ודאי שהרב עובדיה לא היה כזה. הוא שמח. זה רב מרדכי אליהו היה תלמידו. באוהל רחל, הרב מרדכי אליהו היה בא לשמוע את השיעור של הרב עובדיה מדי שבת. שניהם מצטלמים, כן. היה הרב מרדכי אליהו צדיק. מרוב הענבה שלו, מכין תה לאנשים, מחלק אותם. הרב עובדיה יום אחד דפק על השולחן, אמר שאף אחד לא ישתה מהתה שהוא חילק לכם זה. למה הרב? מה, הוא שם נפט בפנים? הוא הרתיח את המים היום בשבת? אמר להם, זה תלמיד חכם גדול מאוד זה. איך אתם שותים ממנו, נותנים שישמש אתכם? מי שצמא שילך למטבח יכין לעצמו תה. כמה ענבה היה לו. דאג לדבר הזה, מה זה מרגיש? ברגע של הזולת, מי מדבר על מחלוקת? לברוח כמתחווה קשת. לא משנה, יש בחירות, אין בחירות, שמאלנים, ממשלה, זה לא צריך לעניות. עזוב את המחלוקת. כל מה שהמשיח לא בא אלינו אחרי שעם ישראל היו כל כך באחדות, למה זה? בגלל המחלוקת הזו, בגלל שיש מחלוקת. תברח מהמחלוקת. מפורסם הסיפור עם רבי אהרון הכהן. זה היה חתנו של החפץ חיים. הוא היה גר בפולין. עלה לארץ ישראל, הגיע לשכונת שערי חסד, היה גר שם. כולם סמכו, תלמיד חכם כזה בא אלינו, חיבדו אותו. יום אחד רואים, הוא לא מגיע לבית הכנסת בבוקר. מה קרה? הרב לא הגיע, אולי לא חש בטוב. הלכו לבית שלו, בית ריק, אין אף אחד שם. חיפשו אותו בכל ירושלים, אין, הרב לא נמצא. בא איזה זקן אחד, אומר להם, את מי אתם מחפשים? אמרו לו, את רבי אהרון כהן. מה קרה? עזב את הבית. אמר להם, אני ראיתי באמצע הלילה, הביא עגלה עם חמר, העמיס את כל המטלטלים שלו, עזב את העיר, עבר לעיר, עבר לגור בעיר יפו. מה נאבד לו ביפו? היה נמצא בבית הכנסת שלנו, היה אומר דברי תורה, כיבדנו אותו כבוד מלכים. מה קרה? עזב ליפו. נסו ליפו. הוא לא מכילה, כבוד הרב, פגענו בך. למה עזבת אותנו ובאת פה ליפו? אמר להם, תשמעו משהו. אתם יודעים שאני לא הייתי גר תמיד בירושלים. אני באתי מחוץ לארץ. לפני שעליתי לארץ ישראל, הלכתי להיפרד מחמי. מי זה חמי? וחפץ חיים. אמרתי לו, כבוד הרב, אני עולה לארץ ישראל, איפה אני אגור שם? אמר לו, נשמה, איפה שאתה רוצה תגור, אני מסכים, אבל דבר אחד תבטיח לי פה בשבועה, תן לי תקיעת כף שאתה לא הולך לגור איפה שיש מחלוקת. איפה שיש מחלוקת אתה נשבע לי שאתה בורח משם אותו יום, עד שיש היום אחד. אומר להם, אני גרתי אצלכם, באמת היה כיף לגור אצלכם, אבל אני שמתי לב ששלשום מתעורר דין ודברים בנוגע מי יהיה הגבאי בבית הכנסת. אני רק ראיתי שיש מחלוקת, נחרדתי, אמרתי, אני נשבעתי לך מי שאני לא יגור במקום שיש מחלוקת. לכן בלי נדבר הרבה, בלי מתווכים, תפסתי את הרגליים ובאתי לפה. מצאתי את הבית הזה, אני גר פה, לא יודע, תעשו מה שאתם רוצים עם הבית שם בשערי חסד, אני לשם לא חוזר. יש מחלוקת. כמה זה חמור העניין הזה של מחלוקת. בורחים ממנו כמתחווה קשת. לא משנה מי, מה מומי, אתה תתפוס את הרגליים שלך ותברח. נכון, בשביל מחלוקת, עליך מעט שלום, בשביל מחלוקת, אדם לא יכול להתבצר בעמדה שלו. אתה חייב ללכת קצת אחורה.
בשביל להתגמש עם היריב שלך. זה לא משנה אם זה בבית, לא משנה אם זה בעבודה, לא משנה אם זה בכולל, איפה שאתה נמצא. אומר הרב עובדיה עליו השלום, שאנחנו עושים עושה שלום בעמידה, אנחנו הולכים אחורה. ללמד אותך בשביל לעשות שלום, אתה צריך ללכת אחורה. אתה לא יכול לעמוד במקום שלך, להגיד אני זה אני. מי שרוצה לעשות איתי שולם, שיעשה איתי שולם, שיסכים. לא. בשביל לעשות שלום, לך קצת אחורה. אתם רואים כל האצבעות שהן סקופות? אחד גדול, אחד קטן. אבל לא כן. מתי שאנחנו מקופפים את האצבעות, הכל שווה. לומר לך, רק מתי שאתה תקופף קצת, אתה תהיה שווה עם כל הבריאות. ברגע שתעמוד זקוף, תעמד בעמדה שלך, לא יהיה שלום. כמה זה חמור. יא רבי ינאי, מסופר במדרש בויקרא רבה, שרבי ינאי פעם בא לבית הכנסת, ראה שם אדם אחד, איזה תואר יש לו, איזה עוד בא לו מהפנים. אמר, בוודאי האיש הזה חשוב מאוד. כתוב בפסוק, חוכמת אדם תאיר פניו. מסתבר שהאיש הזה חכם, לכן אמר לו, בוא אצלי הביתה, תאכל אצלי ארוחת צהריים. אמר לו, אני אבוא. בא אצל רבי ינאי, רבי ינאי פתח לו שולחן, הביא לו לאכול מעדנים, השקע אותו יין, כל טוב ביתו נתן בידו. אחרי זה אמר לו, מחילה, עכשיו כבודו יברך ברכת המזון על הכוס. זה אמר לו, מחילה, אני לא יודע לברך ברכת המזון. אמר, אוי ובוי, אוי לכלב שאכל על שולחנו של ינאי. מה עשיתי? טרחתי בשבילו, הכנתי בשבילו סעודת שלמה בשעת, ברכת המזון לא יודע לברך. אמר לו, תעשה טובה, לפני שאתה עוזב את הבית שלי, אני מבקש ממך, תפשפש במעשיך, תראה איזה זכות היה לך שאני טעיתי בך והבאתי אותך לבית שלי שתסעד על שולחני. אמר לו, כבוד הרב, אני יש לי שתי דברים, שתי מידות טובות שעליהם אני לא מבטר, עליהם אני שומר מכל משמר. אמר לו, מה? אמר לו, דבר אחד, מעולם אני לא עניתי לבן אדם שביזה אותי. ביזה אותי בדיל ויעבור, בנפשי כעפר לקון תהיה. לא עניתי. זה מידה אחת שיש לי, לא עונה מתי שמקנטרים אותי. דבר שני, שאני רואה אנשים שנמצאים במחלוקת, אני רודף אחר השלום, הולך עושה שלום ביניהם. אמר לו, רבי ינאי, יהי חלקי מחלקך. לא לחינם הקדוש ברוך הוא נתן לך אור בפנים בשביל הדברים האלה, הגדולים האלה שאתה עושה. קרא עליו את הפסוק, ושם דרך הרינו ביש האלוהים. אמרו במדרש, את תקרא ושם אלא ושם, לשון שומה, כלומר ששם במעריך את דרכו ויודע כיצד להתנהג. מכאן אתה למד כמה גדולה מעלת השלום. בעיר אחד פרצה מחלוקת גדולה בעניין השוחט המקומי. אמרו כאלה מהאנשים, הוא לא יודע לבדוק את הריאה, רק שלא מאכיל אותנו טרפות האיש הזה. ככה הלכו לרב, לרבי חיים מוולוז'ין. אמרו לו, כבוד הרב, זה השוחט הזה, הוא לא בקי בדיני ריאה, אולי כדאי שנעביר אותו מהמשרה שלו. אמר להם, אני אגיד לכם דבר פשוט, מחלוקת זה אבון דאורייתא, לא לבדוק את הריאה זה רק דרבנן. אז עדיף שתשתקו ואל תוכיחו אותו על הדבר הזה שדרבנן, ואל תפגעו בבן אדם. כמה זה חמור. היה רבי יחזקאל שרגא משנובה, היו מזמינים אותו להיות סנדק בברית, אבל הוא שהיו מזמינים אותו להיות סנדק, הוא הקפיד לא לעשות את זה בשעה שהתינוק בוכה. רק שהתינוק שותק, רק אז הוא היה מסכים, יאללה תתחילו את הברית. היום זה לא מצוי כל כך שהתינוק בוכה לפני כן, כי המוהל נותן בהנחיות לתת לו אקמול לפני הברית, כבר שיהיה חצי מסומם, ורק הוא עושה לו את הברית, גם דוחף לו יין בפנים, והתינוק הזה כבר ויעבור השני ויעמוד השמן וידום הארון, לא בוכה. אבל הרב היה מקפיד שהתינוק לא יבכה, רק אז הוא אומר למוהל, תתחיל עכשיו את הברית. פעם אחת הרב יושב עם התינוק על ידו, ומה שהרב מנסה שהתינוק ירגע, יפסיק לבכות, התינוק הזה בוכה, בוכה. כמה הציבור יכולים להמתין?
אבל הרב עוצם את העיניים והתינוק בוכה, הרב חושב, חושב, פתאום הרב פותח את העיניים, אומר, הלו, תפוס את הרגליים שלך, צא מפה. כולם השתוממו. רק האיש הזה יצא מהדלת, התינוק הזה שתק, הפסיק לבכות. אחרי זה מישהו בא לרב, הרב, מה העניין? מה היה לתינוק עם האיש הזה? רק הוא יצא, הוא הפסיק לבכות. אמר לו, דע לך, אני ראיתי את אליהו הנביא עומד בפתח, הוא מלאך הברית, מלאך השלום, רצה להיכנס, לא יכל להיכנס, כי האיש הזה בעל ריב ומדנים, מתקוטט עם אנשים, בעל מחלוקת, לא היה לי ברירה. הוצאתי אותו החוצה, שאליהו הנביא יכול להיכנס. תראה מה זה, אין מחלוקת. הקדוש ברוך הוא אומר, אדם שיהיה עם מחלוקת, אין אני והוא יכולים לדור במחיצה אחת. לא משנה אם זה בעבודה, לא משנה אם זה בבית שלך, לא משנה אם אשתך מקנטרת אותך, שתהיה אישה רעה. מה לעשות? זה השם שתל אותה, שהוא לחפר לך על דברים אחרים. איסורים אתה צריך לסבול. אם זה לא אי, אז זה בית חולים הדסה, שערי צדק. הקדוש ברוך הוא יביא לך אישה רעה. פעם היו קבוצה של אנשים נמצאים בבית קפה. כל אחד עיתון יש לו, קפה עוגה לידו. פתאום נכנס למסעדה מלאך המוות. כולם תפסו את הרגליים ברחו. היה אחד מהאנשים מסתכל על מלאך המוות, מחייך, ממשיך לקרוא בעיתון, לוגם בקפה. בא מלאך המוות, יושב לידו. הוא תגיד, כולם ברחו, כולם מפחדים ממני, אתה לא מפחד ממני? אומר, מה יש לי לפחד ממך? אני נשוי לאחותך כבר 30 שנה. אישה רעה הייתה לו. אבל מה צריך לדעת? אישה רעה, תשתוק. מה קרה? אנשים, אתה יודע, באים לבית הדין להתגרש. הכל אגו, הכל כבוד. אמרו לי ככה, עשה לי ככה. אתה מאמלל פה 7-8 ילדים מסכנים, שלא יראו אותך בבית. על מה? על הכבוד שלך, שאמרו לך, פגעו בך. אז אמרו, מה קרה? זה הכמעט שפתיים לא הביאה מעשה. תעזוב. אנשים האלה התגרשו, נהיה גרוש בלי גרוש, מחפש גרושה עם ירושה. אין לו איפה לשים את הראש שלו. על מה? על כבוד. אז אמרו לך, פגעו בך, אז מה קרה? מעביר ראשון ראשון. כולם מעביר על מידותם, מעבירים לו על כל פשעיו. אדם שהוא כזה גדול. כמה חשוב שאדם ישתוק, ידע לבלום את פיו בשעת רעה. היה באיזה בית הכנסת אחד, אדם אחד שהגיע לבית הכנסת, יודע לשורר בקון נעים, גילה ורנן. כולם היו שומעים את הקון שלו, איזה קול יש לו, כמו כינור. באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, תעשה טובה, תמנה אותו שיהיה השליח ציבור פה. הרב הלך, בדק אחריו, ראה בר מינן זה, זה אין תוכו כברו. עושה מעשה זמרי, הוא מבקש שכר כפנחס, מבקש שכר. רואה בשדות זרים, הולך בלילות, שר שירי אגבים אצל גויים. אבל כל הציבור, הרב, עזוב אותך, זה שיעלה ש... הלך, שלח לרבי מנחם מפוזנה. כבוד הרב, זה וזה מה שקורה בעיר שלי. מה אני אעשה? אני לא רוצה לתת לו שליח ציבור זה. איך אני אתן לו להיות שליח ציבור? וקופה ששרצים יש מאחריו. אמר לו הרב, מוטב שהם בבית הכנסת שלך לא יתפללו, העיקר שלא יהיה מחלוקת. תן לו שיהיה שליח ציבור, שעשה מה שרוצה. אבל שלא יריבו מדנים בבית הכנסת. אין, לברוח מהמחלוקת. היה באחד העיירות שוחט, שהיה שוחט, אבל הוא היה יצא עליו כל שהוא רועד בידיים שלו. אנשים באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, זה אסור לתת לו לשחוט, הוא רועד, קצת רועד, מטריף את כל מה שהוא שוחט, מנבל אותם בשחיטה. אמר הרב, תנו לי לטפל בעניין הזה. הרב בא, התארח בבית שלו. זה היה, הרב גר בעיר אחרת, בא להתארח בבית של השוחט. כל הזמן הרב נזהר לא לאכול ממה שהוא מגיש לו בשרי. אמר, לך תדע, אולי באמת הוא מטריף את הבהמות, מנבל אותם בשחיטה. היד שלו רועדת. לא דיבר כלום. שהגיע מוצאי שבת, הרב אמר לו, נהניתי אצלך מאוד בשבת. אנא ממך, קח את הכוס, תעשה הבדלה. אני עשיתי קידוש כל השבת, תעשה הבדלה. זה לקח את הכוס, היד שלו רעדה כעלה נידף, חצי מהיין שפך. ואמר לו, וואי, לא ידעתי אתה כל כך רועד.
אמר לו, כן הרב, אני רועד הרבה, לא יודע מה לעשות. גם פה מהציבור ביקשו ממני שאני אעזוב את השחיטה בגלל הרעידה הזאת. אני אמנם אמרתי להם שאני אוחז את הסכין חזק שלא ירעד, אבל אני יודע שאני רועד. אמר לו הרב, אם אתה שומע לי, העיקר תפסיק עם השחיטה הזאת, עזוב, זה לא בשבילך. ואז הוא עזב את השחיטה, וכולם אמרו, איזה חכם הרב, לא בא אצלו, אמר, אוי לך מגיהנם, אתה, איזה גיהנם יספיק לך, אתה עם השחיטה שלך, איך אתה שוחט. הכל בנועם שפתיו, עשה את זה בחוכמה, והוא פרש מהשחיטה. יהי רצון שהשם יזכה אותנו, יתרחק מהמחלוקת, יזכה אותנו לענווה, ועל ידי כך נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה מן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ אמר, תתקוע בדין תורה ויד עיר, יתגדל ויתקדש. Yeah.